אנחנו מתקרבים פה אל בית הקברות היהודי. אנחנו ניכנס פנימה אל בית הקברות היהודי. שם יש לנו סימונים. אחד בדיוק נקברו סבא ברנרד. לא, סבא אלכסנדר. אבא של ברנרד. אבא של ברנרד. סבא אלכסנדר, אבא של ברנרד. ואשתו? ואשתו, אמא של ברנרד. וגם אבא של סבתא לוצי. כן. אני מקווה שאנחנו נמצא, ג'ורג' קוראים לו, ואנחנו בעיקרון מסומן לנו היכן הם קבורים, ואנחנו מתכוונים להגיע לשם, אם נזכה ואם הם יזכו ונמצא את המצבות, נדליק שם נר ונאמר שם גם כן כמה פרקי תהילים. הם לא מצפים לאורחים כמונו היום. זכור השם מה היה לנו. ולמה? בית הקברות, בית העלמין היהודי, באזור מיטה. מה? שומר, באמת, תראו את הגינות, את הירק, את הירוק מסביב. איזה שבירה, איזה הדר נתנו למקום הזה, כאילו בתוך יער. אנחנו מתקדמים בתוך בית הקברות אל מעבה היער, שזה כולו אזור של בית הקברות. שימו לב מימין, שימו לב את הקברים, תראו איזה שזה מטופח, לא יאומן. אתה נמצא ביער מטופח, מסודר, מצוחצח, מצבות יש להם היום. 115,000. 115,000 מיהודי גרמניה שלפני המלחמה, זה הבית הקברות שלהם. דעים והעצים למעלה סוגרים על כל השמיים, ופה השבילים, שם בקצה השביל, בסוף, בקצה בית הקברות, שם המצבות שאנחנו רוצים להגיע אליהם. אני פשוט מצלם מתפעלות של איך שהמקום שמור. זה אטרקציה רק להסתובב כאן, רק בתוך היער הזה. זאת החלקה. זה ממש המקום הקרוב ביותר. אנחנו עשינו חיפוש, אבל ממש יש מצבות שאתה לא יכול בכלל לראות מה קורה איתם. חלק קבורות כבר בתוך האדמה. חלק מכוסות בצמחייה אבותה. אחרי שהצלחתי לגרד פה איזושהי מצבה בפוקס, הגעתי למישהי בשם, בבית מוזס. יוהנה מוזס, אולי זאת אחותו, אולי, לא יודע, אולי אשת אחיו. לכן, אם הגעתי לחלקה הזו, החלקה ששם בוודאות הם נקברו, אלכסנדר וברטה מוזס, ההורים של ברנהרד, הסבא והסבתא של סבתא טרודי, הם פה קבורים. מצאתי פה משפחה אחת בשם מוזס, אז כנראה שזה באמת כבר יכול להיות פה בתוך השיחים האלה. פה. יכול להיות שפה ממש המצבה הזו או המצבה הזו, שקשה כבר לראות אפילו שהן מצבות, משום שכל הצמחייה פה כיסתה אותם. לא הגענו אל הקבר, אם זה מטר אחד יותר או מטר אחד פחות, זה כבר באמת כבר לא עקרוני. לכן אנחנו נדליק פה נר, מאיה? נדליק פה נר נשמה, לחפש מקום נוח להדליק, נאמר כמה פרקי תהילים לעילוי נשמתם. זכות גדולה שהנינה ואנוכי מגיעים לפה, זכות לכל המקום ולכל הקבורים פה, שנאמר פה פרק תהילים. בחרנו להדליק את נר נשמה על מצבה אלומה, שאפילו כבר לא ניתן אפילו לקרוא מי זה. ואמרנו זה ממש בשטח כאן. ממש בשטח. תראו מצבות. בפירוש שאי אפשר לקרוא.
כן, אחרי חיפוש מעמיק, ממש, עם כבר ייאוש קל, צמחייה, דברים הרוסים. אנחנו מחפשים את ג'ורג' פלניצקי. ג'ורג' פלניצקי זה אבא של לוצי. אמא של רוברטו. לוצי מוזס. לוצי מוזס זאת הסבתא, אימא של סבתא גרטרוד. אז הסבא מצד אימא קוראים לו ג'ורג' פלניצקי, ואנחנו מחפשים והנה אני מוצא אותו. כבר התייאשנו, כבר רצינו ללכת. הנה תסתכלו פה, ג'ורג' פלניצקי, קשה מאוד לקרוא, מפליא שבכלל הצלחתי לקרוא. אתם רואים? ג'ורג' פלניצקי. עכשיו, למרבה ההפתעה, על ראש המצבה, אני רואה כאן שמישהו הניח, אבל באמת מזמן, נר נשמה. הוא נראה מאוד ישן, מאוד עתיק. מאיה אומרת שאולי זאת היא אינגה, שהייתה פה 200 היה בערך לפני כמה זמן? 1963. לפני 40 שנה. לפני כמעט 40 שנה. יכול להיות שזה עומד לפני 40 שנה? כן, יכול להיות. ג'ורג' פלניצקי, שורה 17. קצה בית הקברות. זכה, אנחנו עכשיו נאמר פיל. בדיוק. קצת שמאלה, טיפונת יותר, שמאלה. ככה, שיעמוד ישר. יפה. הנה עוד תזכורת. שנת תש"ע. נר נשמה. אצל ג'ורג' פלניצקי. זכה בחור, כנראה. כנראה שהוא עשה מעשים טובים. היינו בדרך החוצה אחרי ששמחנו למצוא את פלניצקי, אבל עדיין לא מצאנו, וחיפשנו קודם מאוד קשה את אלכסנדר מוזס, סבא של סבתא גרטרוד. אנחנו בדרך החוצה כבר ורוצים ללכת. אני פה סופר עוד פעם שורות, אני מגיע פה למצבה, אני חושב שזו היא, משום שהיא דומה מאוד לסטייל המצבה של אדון פלניצקי, אותו סטייל של מצבה. ואני רואה פה צמח, שקשה בגללו לקרוא, גם ככה קשה לקרוא. מאיה, את יכולה להגיע להוריד את הצמח אולי? כן, אבל אתה צריך לזוז טיפון. אני אזוז טיפה? אולי אתה תוריד ואני אצלם, כי אתה יותר קרוב. טוב. מצלמת? כן. בואו נראה את הדומה. רגע, אני צריכה ללחוץ? לא. לא, זה כבר מסריט. בואו נסלק פה את הצמח הזה. הנה מוזס. אלכסנדר מוזס. ברטה מוזס. נכון. אלכסנדר מוזס, ברטה מוזס. אני לא יודע אם אתם יכולים לקרוא בסרט. אני לא יודע אם אפשר לקרוא. אני רואה כאן. את רואה גם היה? אני רואה מצוין. אלכסנדר מוזס, אחר כך כמה מילים בקטנות, ושוב פעם, ברטה מוזס, זה הקבר של שניהם. כי שניהם מופיעים כאן. נכון? כן, עכשיו... מה ישים בי בבקשה את הנר, נשמה? על מצבתו של הסבא. סבא רבא שלי. סבא רבא. יש לו מצע רך מתחת לזה, יש שם... כן. איך קוראים לו? אלכסנדר וברטה מוזס. הם שניהם קבורים. שניהם קבורים כאן. כן, ואנחנו נאמר פרקי תהילים. כן, תן לי רגע את המצלמה בבקשה. כנס לכזה יער, וכמעט לא למצוא פה... יש פה דברים שאתה לא יכול בחיים להגיע אליהם. אתה יכול להגיע למצבה הזאת, אתה יכול בכלל לדעת מפה, משם, כלום. יש מקומות שאתה לא יכול לעבור. מצאנו גם את זה וגם את זה. שיר המעלות, ממועקים קראתיך אדוני, אדוני שם בקולי תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני. אם עוונות תשמור יא אדוני מי יעמוד, כי עמך סליחה למען תברא. קיוויתי אדוני כבתה נפשי ולדברו אכלתי נפשי לאדוני אם שומרים לבוקר. יחל לישראל לאדוני כי אם אדוני החסד והרבה עמו עבדות.
והוא יבדת ישראל מכל עוונותם. כל עוונותיו. הנה סבא וסבתא יקרים, זכיתם, הנינים הגיעו, ואומרים עליכם פרק תהילים על קבריכם עם נר נשמה. גם משפחת מוזס, שימי לב, כתוב מוזס ולא מוזר, נכון. לפי השם הראשון. בית רוזנבאום כתוב שם? כן. כן, כתוב רוזנבאום. נכון. בואו נכון. נראה את זה יותר ברור. זה עניין של עוד 15 שנים לא יראו גם את זה. אתה מסריק? כאן נחים. מה שאת לא יכולה לקרוא תמשיכי. לא, כתוב מעל זה עוד רוזן... לא, פה. לא. אלכסנדר מוזס. נולד 1857, אולי 23 באוגוסט, 1857, נפטר 1915, משהו בחודש יולי, קשה קצת לקרוא, אבל יש לי את התיעוד. אוקיי. ברטה מוזס, לבית רוזנבאום. נכון. נולדה ביולי 1854, נפטרה 31 ביולי 1916. 1916, זאת אומרת לפני 94 שנה הרימו את המצבה המתוקנת הזאת אחרי שהיא נפטרה גם, לפני 94 שנים. אז ככה מצבה פשוטה סתם בטון. סתם בטון. והחזיקה מעמד. החזיקה מעמד, אבל נראה לי שזו התקופה האחרונה שעוד אפשר יהיה ניתן לקרוא, כי אנחנו בקושי קראנו את זה. וזה נס שהצלחנו לקרוא פה בכזה בית קברות גדול ולהגיע, אמנם ידענו את החלקה ושורה, אבל תראו, יש מקומות שאתה לא יכול להגיע אליהם גם אם תרצה, אין, סבך, יער אבות.